ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אומרת לנו התורה הקדושה שהאדם צריך לאהוב כל יהודי ויהודי באשר הוא. יש, היום אנחנו נמצאים בהילולה של רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל, קודש קודשים, זהו התלמיד המובהק הבכיר של האריז"ל הקדוש. רבי יצחק לורי האשכנזי, היה מקובל גדול, והיה לו תלמיד בשם רבי חיים ויטל. שהוא היה, האריז"ל מעיד עליו על רבי חיים ויטל, שהוא היה היחיד מכל התלמידים שיכל להבין את החומר שהוא היה מעביר לו בצורה הטובה ביותר והמובנת ביותר. רבי חיים ויטל רושם דבר יפה מאוד. אומר, צאו וראו מה גדול כוח אהבת הבריות, שבשעה ששני בני אדם רוכשים אהבה כנה אחד לשני, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בידו. נסביר. אהבה, א', ה', ב', ה', גמטריה שלה זה 13. א', 1, ה', זה 5, ואחד זה 6, ב', זה 2, ואחד זה 8, ועוד ה' האחרונה של אהבה, זה ביחד 13. אומר לך רבי חיים ויטל, ששני יהודים יושבים ביחד, שני חברים נמצאים ביחד, ויש ביניהם אהבה אחד עם השני, שהם נמצאים באחדות ואין להם שנאת חינם, אין להם קנאה, ביחד אהבה ואהבה, 13 ו-13 זה 26, שזה גימטריה של הקדוש ברוך הוא, י' ק' ו' ק'. כתוב שיום אחד שאלו את רבי חיים, רבי נפתלי צבי מרופשיץ, אחד מהגדולים, הוא שהוא היה קטן, הוא ילד קטן, אז הוא היה בחדר, ולימדו אותו בהתחלה איך לקרוא את הסידור וכדומה, המלמד שלו אמר לו, תדע לך, כשאתה רואה שני יהודים, זאת אומרת, כתוב בסידור שם השם, צריך להגיד את המילה השם. וכשאתה רואה שתי נקודות, זאת אומרת שזה סוף פסוק. הרב מרופשיץ הגיע, שהיה קטן, הגיע לאיזה סוף פסוק, הוא ראה שני נקודות, והוא אמר השם, אמר את שם השם. המלמד שלו אמר לו, לא צדיק. כשאתה רואה שתי נקודות, אחד מעל השני זה סוף פסוק. כשאתה רואה אחד ליד השני, זה שם השם. הוא אומר לו, מה ההבדל? זה שתי נקודות. הוא אומר לו, אני אסביר לך. שיש שני יהודים נמצאים אחד לשני, אחד ליד השני, שני יהודים, אז קוראים את זה שם השם. אז יש אהבה. אבל שיש שתי נקודות, אחד מעל השני, הראשון מתגאה על השני, זה כבר סוף פסוק, הקדוש ברוך הוא כבר לא יכול להיות שם. עכשיו נזכרתי בעוד איזה משהו, יש דבר יפה. פעם שאלו איזה רב אחד גדול, אמרו לו הרב, למה האות צדיק זכתה מכל האותיות לתואר צדיק, אות צדיקה? אמר לו פשוט, תסתכל, האות צדיק היות אחידה שיש יוד אחד למעלה, אז היא קיבלה את האות צדיק. אמרו לו, הרב מכילה, אבל יש עוד אות. איזה אות? אמר לו, אות א', איך כותבים? יש קו באמצע, באלכסון, והנה י' למעלה, ויש י' למטה. אמר לו הרב, תדע לך, האות צדי קיבלה, כי למעלה יש י' אחת. האות א', קיבלה, לא קיבלה את האות צדיק. למה? כי יש י' למטה, למעלה, אבל יש גם י' למטה. אמר לו הרב, תדע לך שאתה למעלה, אבל אתה דורך על עוד יהודי, אתה לעולם לא יכול לקרוא צדיק. כמה מלמדים אותנו חז"ל שבזמן הזה של ספירת העומר, לא לדרוך על אף יהודי, לא לבזות אף יהודי, להיות עם כולם באחווה, להיות עם כולם באהבה, להיות עם כולם בשלום. ובעזרת השם, שבאמת זכות ההילולה של רבי חיים ויטל, שהוא קודש קודשים, נזכה כולנו להיות באהבת חברים, ונהיה כולנו דבקים אחד בשני, ושכל מה שנעשה נשכיל ונצליח, אמן כן יהי רצון.